אנחנו נמצאים היום בראש חודש תמוז. ראש חודש תמוז, ידוע שבחודש הזה זה לידתו של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, אנחנו יודעים מה שכתוב שיעקב אבינו בירך אותו, אמר לו בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. יוסף הצדיק, הייתה לו מעלה גדולה שעין הרע לא שולטת בו. עין הרע לא שולטת ביוסף הצדיק. הגמרא אומרת שרב הלך לבית העלמין, הלך לבית הקברות, והיה עושה שם לחש, לחש על, בתי, על הקברים. כל אחד רצה לדעת מה הסיבה שהוא מת מן העולם. הלך, בדק את כל זה, ראה ש-99% מהמתים מתו בעין הרע. מתו בעין הרע. בדק את זה, ואמר רב, ביקש מהקדוש ברוך הוא, התפלל שהקדוש ברוך הוא יסיר מהאדם את כל חולי וכל מחלה. מה הוא התכוון בזה? אמר שהקדוש ברוך הוא יסיר את העניין של העין הרע. טוב, שאלה שנשאלת, מה באמת כוח של עין הרע לעשות לאדם, להזיק לאדם? לכאורה... היום זו הפטירה שלו? היום זו הפטירה שלו. אז כן, גם יש כתוב שנולד גם, כן, נראה לי שנולד גם ב-א' תמוז. א' תמוז זה הפטירה שלו. כן, כתוב לי שכתוב שנולד גם בחודש תמוז. יוסף הצדיק. היום זה ההילולה של יוסף הצדיק. אז אדם שעושה את רצון השם, עובד את הקדוש ברוך הוא כמו שצריך, האם הוא צריך לפחד מעין הרע? אם נגזר עליו, נגזר עליו. לא נגזר, מה יעזור העין הרע? מה יש לאדם לפחד מעין הרע? יכול להינזק מזה? אנשים מפחדים מעין הרע, 99 מתים בעין הרע. מה הפחד מהדבר הזה? דבר נוסף, כתוב ש יש סגולה כזו שנקרא חמסה. לוקחים את הכף יד, אומרים לחזר 5 אצבעות, זה סגולה נגד עין הרע. מה העניין בדבר הזה, בחמסה הזו? מה זה מגן על עין הרע? דבר נוסף, כתוב שכשהגמרא אומרת מסכת ברכות, שאדם שפוחד מעין הרע יגיד, ענה מזרעה די יוסף כעתינה, דלא שלת בי אין אבישה. ככה יאמר האדם, ענה מזרעה די יוסף כעתינה, דלא שלת בי אין אבישה. לכאורה, אם אדם יודע שהוא מזרעו של יוסף, יאמר, ענה מזרעה די יוסף כעתינה. יגיד, אני מגיע מזרעו של יוסף. אבל אדם כזה, נולד בכבזיים בתמוז, נולד בכבזיים בתמוז, יוסף הצדיק, יום הולדת שלו בכבזיים בתמוז, והפטירה שלו זה היום, א' תמוז. היום ראש חודש, זה יום פטירתו של יוסף הצדיק. אז כל העניין הזה של עין הרע, אצל יוסף זה לא היה קיים. כך אמר לו יעקב אבינו, אמר לו יעקב אבינו, אתה עולה מעל העין הרע, אתה שולט על העין הרע, אי אפשר להזיק לך בעין הרע. כל פנים, אז מה שהתחלנו קודם, אדם פוחד מעין הרע, יגיד, ענה מזרעה די יוסף כעתינה. אני מגיע מצאצאיו של יוסף, דלא שלטה בעין אבישה, שלא שולטת לו, לא שולטת עין הרע. מי אמר לך שאתה מזרעו של יוסף? או אתה משקר. אתה אומר, ענה מזרעה די יוסף כעתינה? אולי אתה לא מזרעו של יוסף, איפה אתה יודע מאיזה צאצא של מי אתה? אולי אתה שייכת לשבט ראובן, שבט שמעון, מאיפה אתה יודע איזה שבט אתה? מה אתה אומר, ענה מזרעה די יוסף כעתינה? אז נתבונן נראה שבעצם כל המשמעות של עין הרע, איך זה בעצם פועל באדם, איך זה יכול להזיק לאדם, איך אדם יכול להינזק מזה, אם נגזר משמיים בראש השנה, נגזר, לא נגזר, מה, איך פועל את העין הרע. רק העניין הוא, כשאדם רואה איזה דבר מוצלח של השני, על ידי ההתפעלות של האדם מהרכב של השני, מהדירה של השני, יש לו הרבה כסף, וכל עניין אחר שאתה מתפעל מהכישורים שלו, מהחוכמה שלו, כל עניין אחר, אתה בעצם גורם שאתה מנתק את האדם הזה כביכול מכוח ההשפעה שלו, מה שעד עכשיו הקדוש ברוך הוא היה משפיע עליו, אתה כביכול גורם פה איזה נתק, חותך כביכול בין הקדוש ברוך הוא לבין האדם. למה? כי ההסתכלות הנכונה של האדם, הכל משמיים. מה שיש לו, הקדוש ברוך הוא נתן לו, הקדוש ברוך הוא חנן אותו, נתן לו כישורים, נתן לו חוכמה, נתן לו כסף, נתן לו דיר, מה אכפת לך? זה ההסתכלות הנכונה שצריכה להיות, שהכל מאיתו יתברך. כמו שחז"ל אומרים, אדם שרואה בריאות נאות, בריאות יפות, מה צריך לומר? ברוך שככה לו בעולמו.
למה? זה תפארת של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזו, את האדם בצורה כזו, מה יש לך להתפעל מהמוצלחות שלו? זה לא מעשה ידיו, הכל מאיתו יתברך. איך באדם יש לו דעת, יש לו חוכמה, יש לו שכל? מאיפה יש לו את זה? הקדוש ברוך הוא חנן אותה, הקדוש ברוך הוא נתן לו. ברגע שאתה עכשיו הולך ומתבונן במוצלחות שלו, כביכול, אתה מוריד אותו מהחיבור שהיה לו עם הקדוש ברוך הוא, ואתה גורם שכביכול עכשיו יש נתק בינו לבין הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה גורם שליטה על אותו האדם, שכבר ההשפעה שהייתה לו עד היום מאיתו התברך, כבר כל זה מתנתק ממנו. ולכן, באותו רגע, יש לך כוח להשפיע עליו. למה? כי ברגע שיש נתק בין האדם לקדוש ברוך הוא, ממילא יוצא שאתה בעל הבית עליו, אתה כביכול שולט עליו, אתה יכול לגרום לו לנזקים. עד האדם, עד עכשיו האדם הזה היה דבוק בקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה תמה, מגלה איזשהו סימן שאלה על המוצלחות שלו, בזה אתה גורם להפיל אותו, להפיל את אותו אדם, וככה כבר אין לו סייעתא דשמיא במעשים שלו. זה הקדוש ברוך הוא נתן לאדם את כוח הבחירה. האדם בכוח שלו, בהסתכלות שלו, יש לו כוח לגרום לאדם להתנתק מההצלחה שהקדוש ברוך הוא חנן אותו, מה שהקדוש ברוך הוא נתן. ואם הקדוש ברוך הוא צריך להשפיע משהו תורה, זה עוד דרך הצהריים, יש, כן, לצערנו הרב, יש דברים כאלה. הגמרא אומרת, 99 הגמרא אומרת, מתים בעין הרע. מתוך 100% של אנשים שמתו, 99%, זה לא מספיק לך, 99%, אתה רוצה גם פסיק 9, 99% מתים בעין הרע. זה כוח, לפעמים זה גם עניין שהאדם גורם לעצמו עין הרע. מה זאת אומרת? לפעמים יש אדם שיש לו תמיד תחושה למשוך, להוציא את העיניים של השני. תמיד שיראו שלי יש ולי יש ולי יש, לא מוכן מה שנקרא לשבת בשקט, לשבת בחיבוק ידיים. בדיוק, מושך עין הרע, מושך אש. זה נקרא אדם שאומר, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אדם כזה הוא במצב הרבה יותר גרוע, כי לא רק זה שאנשים הם אלה שמנתקים אותו מהקדוש ברוך הוא, מההשפעה שהקדוש ברוך הוא משפיע עליו, אלא הוא בידיים הולך וגורם כביכול את הניתוק בינו לבין בורו. למה? כביכול הוא אומר, אני בכוחות עצמי השתדלתי ועשיתי. זה מה שכתוב אצל יוסף הצדיק, הגיע אליו פרעה ואומר, אני שמעתי עליך, למור תשמע חלום לפתור אותו, אין חכם ונבון כמוך, מדבר איתו כל כך הרבה דברים, משום מה הוא מדבר איתו את כל זה? פרעה זה אותיות פרע. מה המטרה שלו, בפה שלו היה בדיבור שלו, כביכול להכניס בתוך יוסף הצדיק, להכניס בו עין הרע, לבטל לו את כל הכוח שיש לו השפעה בצורה ישירה מהקדוש ברוך הוא, ולחתוך לו את זה, ואז הוא הופך אותו לאפס. אבל מה יוסף הצדיק אומר לו? בלעדיי, אלוקים יענה את שלום פרעה. אני מחובר בקשר ישיר עם בוראי, לא יעזור לך בשום אופן לנתק אותי. ומאיפה למד את זה יוסף הצדיק? למד את זה מיעקב אבינו. יעקב אבינו, כתוב שעשיו נפגש איתו, הגיע עם 400 איש. למה הגיע עם 400 איש? מספר 400 זה מספר של עין הרע. לא מספר של עין רע, אם ניקח עין רע, בדיוק בגימטריה יואב כמה? 400. עין רע, לא עין ערע, בלי האי בהתחלה, עין רע, בדיוק יוצא 400. זה הגיע עשיו, הגיע עם 400 איש, זה כוח טומאה חזק מאוד, שרצה להזיק ליעקב אבינו, שראה את הילדים של יעקב, ונאמר לו, מי אלה לך? מי אלה כל הילדים שלך? יעקב אבינו ידע שהוא רוצה עכשיו להטיל בהם עין רע. מה עשה יעקב? הבינו מה אמר לו? הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. זה מאיתו יתברך. אל תנתק אותם מהבורא שלהם. הם מחוברים באופן ישיר לקדוש ברוך הוא, ממילא אין לך אפשרות להטיל בהם עין הרע. אם נשים לב דבר נוסף, בנוסח שמתבטא יעקב הבינו, אומר הילדים. מה זה הילדים? כותב הבן איש חי שהוא עשה לו ככה. הילדים. חמסה, היי. הילדים אשר חנן אלוקים את עבדיך. אל תנסה להזיק לי. יש לי את האות היי. עוד מעט נראה מה המשמעות של האות היי. על כל פנים, כשאנחנו משתמשים ואומרים, אדם חלילה מפחד שיפגע בו עין הרע, אז אומר, ענה מזרעה די יוסף קעתינה, די לא שלת בעין הבישה. שאלנו קודם, מי אמר לך שאתה מזרעו של יוסף? אולי אתה מזרעו של נפתלי, של אשר, מאיפה אתה יודע למי אתה משתייך? כשאנחנו אומרים ענה מזרע די יוסף, הגמרא אומרת, כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו הכתוב,
כאילו ילדו, אדם לומד תורה ממישהו אחר, כתוב, מחשיב לו, ככה כתוב אצל משה רבנו. משה רבנו, הבנים של אהרון נחשבים לבניו של משה. מדוע? כי הוא לימד אותם תורה. ברגע שאנחנו לומדים מיוסף הצדיק את העניין הזה, שיוסף הצדיק אמר לפרעה, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, אנחנו בשום אופן לא מוכנים לנתק את האדם מבורו, כמו שרצה פרעה לעשות ליוסף, אז אנחנו תלמידים של יוסף הצדיק. אם אנחנו תלמידים של יוסף הצדיק, אז כאילו ילדו. כל המלמד את בן חברו תורה, מעלה עליו כתוב כאילו ילדו. אז נחשבים אנחנו בניו של יוסף הצדיק. ממילא זה לא שקר. אתה אומר, ענה מזרע די יוסף? זה מתאים, ענה מזרע די יוסף. לא צריך להיות זרוע, הכוונה בן אחר בן. עצם זה שאתה מקבל את המשמעות, מה שיוסף לימד אותנו, מאותו רגע אתה יכול להיות רגוע. אתה שואל? כי המציאות היא שכאשר בן אדם... בשביל זה אנחנו צריכים לה... אז בשביל זה אנחנו אומרים את העניין של ענה מזרע די יוסף קהתינא, זה בעצם המשמעות שאנחנו באים ומדגישים שאנחנו ממשיכים את דרכו של יוסף הצדיק. כשם שיוסף הצדיק לא התפעל מעין הרע שניסה פרעה להטיל בו, אלא אדרבה אמר לו, בלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, אני מחובר כל הזמן לקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם מרגיש כל הזמן חיבור לקדוש, הרי אין לך מה לעשות מי שכל הזמן מסתכל עליך. יכול לצעוק עליו, להרביץ לו, להקות אותו. מה, אין לך, אין לך הרי מה לעשות? עניין של עין הרע, לפעמים זה גם לא עניין של דיבור. לפעמים זה עניין של אדם מסתכל על השני. רואה שהוא מצליח בעסקים שלו. מה, אתה יכול לעצור את כל האנשים שלא יסתכלו לך בעולם? אתה במעקב אחרי כולם? מי רואה אותי? מי מסתכל עליי? או, יפה מאוד. אז ברגע שבן אדם מרגיש את התחושה הזו, שבלעדיי אלוקים יענה את שלום פרעה, פירוש דבר שאני מחובר כל הזמן לקדוש ברוך הוא, אז ברור שאין לו מה לפחד. ברור שאין לאדם כזה מה לפחד. אדם כזה שבמקרה קרה מישהו והסתכל עליו והזיק לו, אז הקדוש ברוך הוא כבר גלגל את העניינים. אם אתה יודע שאתה שלם עם בורחה, אתה באמת ממשיך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, ודאי שלא יעונה לך כל רע. על כל פנים, כשאנחנו מזכירים את העניין הזה של החמסה, של החמש, מה המשמעות של הדבר הזה? כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברעם. חז"ל אומרים שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא גם את העולם הזה, גם את העולם הבא. את העולם הזה הקדוש ברוך הוא ברא באות ה', את העולם הבא הקדוש ברוך הוא ברא באות י'. אלה תולדות השמיים בהי ברעם, בהי ברעם. ככה חז"ל דורשים, בהי ברעם, בהי ברעם. באותו רגע שאתה כביכול משתמש עם החמסה, כביכול משתמש עם האות ה', מה המטרה שלך בדבר הזה? המטרה שלך למשוך את שמו של הקדוש ברוך הוא, את האות A משמו של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ברא עם זה את העולם. ברגע שאתה משתמש עם זה, אתה יכול להיות רגוע. אתה יכול להיות סמוך ובטוח שלא יקרה לך שום דבר. למה? כי שוב, ברגע שיש לך חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אדם שיש לו חיבור עם הקדוש ברוך הוא לא צריך לפחד. כמו שהוא הזכיר קודם, אין לך מה לפחד. אתה נמצא בידיים של בורא עולם. אל תחשוש, אל תפחד משום דבר. גם אם חלילה קורה לאדם, אז זה חשבונות שהקדוש ברוך הוא מחשבן. אבל אדם ברור שאדם לא עכשיו יתחיל להשתתות ולחיות במרתפים ובבונקרים, העיקר שאנשים לא יסתכלו עליו ולא יראו אותו. אדם צריך להיות בצורה נורמלית, לחיות כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יחיה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאדם יחיה באיש בין האנשים, לא אדם יחיה כמו נזיר, פרוש מה... אז ודאי שאדם שמתנהג בצורה רגילה, בצורה שהקדוש ברוך הוא רוצה ועושה את רצון השם, מרגיש כל הזמן חיבור, ודאי שאין לו עניין לפחד מעין הרע. אבל יוסף הצדיק, כמו שהזכרנו, היה לו המעלה שלו, מעלתו הייתה שהוא תמיד שלט עולה מעל העין, בין פורת יוסף, בין פורת עלי העין, תמיד שלט מעל העין הרע. זה הכוח שהיה של יוסף הצדיק. יעזור השם יתברך שזכותו של יוסף הצדיק, שהוא בא להילולה של היום, שיעמוד לנו ולכל ישראל, שנזכה כולנו בקרוב לגאולה שלמה, ברחמים גדולים, אמן ואמן.